הלוואי שהלל פרודי ילמד אותי איך לגלגל. מישהו אמר הלל פרודי? יוטיוב, למד אותי איך לגלגל. מלך הרב של המזרח התיכון, מלך הרב של המזרח התיכון, מלך הרב של המזרח התיכון. קיצור, מה אני אומר לך, שלומי חדש? יומי לפאודי! קראתי לך עכשיו איזה משהו שהפוך אותך ללא נרקוטבק, יומי לפאודי! אתה נרקוטבק ואתה לא תעשן יותר בחיים שלך, יומי לפאודי! תעבון יפיוף שלי. Come and watch me.